בקורס קצינים, והייתי במלחמת לבנון, הייתי קצין צעיר, ועברתי הרבה חוויות. אבל הייתי מצבים ש... כבר אפשר להשאיר את זה ליד המקרה. כמה מדברים על צירוף מקרים ועל מקריות, אצלי זה היה יותר מדי. והתחלתי לחשוב. ואחרי המלחמה חזרתי לבסיס ודיברתי עם ידידה שלי אז בזמנו מהמפח"ט ואמרתי לה, את יודעת, יש אלוקים. זה כל מה שאמרתי, לא עשיתי כלום, עשיתי שום צעד, לקח איזה, אני חושב, לקחו איזה 7 שנים עד שחבר שלי הייתי, שכי לציין גם שאחרי הצבא הייתי, עבדתי בשבת וחבר שלי שנפגש איתו באפריקה בזמנו, היינו בשירות ביחד נפגש איתי אחרי 7 שנים בניו יורק ולקח אותי למסעדה ודיברנו קצת על, על דברים רוחניים ומיד הבנתי ש... הוא מדבר על הנקודה שחשבתי עליה אחרי המלחמה שיש אלוקים והלכנו לבית כנסת ומאז אני לא מכשיר אפילו פעם אחת. כן, אולי תספר קצת על החוויות שלך יותר בצנחנים. אני מבין שהיית סגן מפקד. לא, אני ממש בקושי שומע אותך. כן, אני מעלה פה את הזה, אתה שומע יותר טוב? כן, קצת יותר טוב. כן, כי אני פשוט קיבלתי הוראות קצת איך לספר את הדברים. אנחנו פשוט כאן, אתה מבין, אנחנו רדיו ככה צנוע מאוד, ועם כל האביזרים. כל ברוך השם, כי משומעים אותך מצוין, ככה אומרים לי כבר, מאזינים. ובאמת ככה, כדאי אולי באמת שתספר, תתרכז יותר בסיפור, באמת, היית סגן מפקד פלוגה, אני מבין, כן? סגן מפקד פלוגה. כן, באיזה מקום, באיזה... לא, זה כבר היה אחרי המלחמה. למעשה, הרוב המקרים המעניינים היו למעשה במלחמה, במלחמת לבנון. היה... אני פשוט... רק אני מנסה להיזהר במה שאני אומר. כן. והיה מקרה ב... שהגדוד היינו נתקענו במערב של הקומנדו הסורי ועל זה כותב גם יאיה בספרו "עצים מלבנון" שפשוט היינו מקוטרים על ידי קומנדו סורי עם מחבלים וכל הכיוונים ואחרי לחימה ממושכת לא זוכר בדיוק, אולי 6-7 שעות היו 3 הרוגים ו4 פצועים וחיפשנו דרך לצאת מהמקום הזה ברוך השם, היה לא יותר תחמושת בכלל ועמודנו גדוד סורי מאויש וכמובן הכל מעט השם שהם לא עשו שום צעד לכיוון שלנו ואנחנו היינו עם תחמושת ממש מועטה שהיו ממש לספור אותה על האצבעות ועם כוח, עם 7 אלונקות היה מאוד מאוד קשה, אנשים היו צמאים עד למצב שממש הלפה של אלפון וכמובן ניסינו לצאת דרך החוצה ובמקרה נס, ככה כותב יאיה, מעניין אני לא יודע אם יאיה יודע את הסיפור אבל במקרה נס נתגלה מכל מים ישן משהו, לא יודע, מטר על 2 מטר, משהו כזה. זה מין מבנה של... זה היה באתר בנייה. הרי כל הבנייה נעצרה כשפרצה המלחמה בלבנון. ואני לא חושב להמשיכו את זה אחרי זה, אחרי המלחמה. אבל בכל מקרה, באתר בנייה הזה היה מכל מים, שהרופא של הגדוד בדק אם הם לא מועלים, אני לא יודע בדיוק איך הוא עשה את זה, אבל אני בטח הוא כנראה שאתה ואיך שלא קרה כלום. וכמובן כל הגדוד שתה מהמחל הזה, זה הייתה ממש שמחת בית השואבה, מי שלא ראה שמחה הייתה שמחה טובה, ראה שמחה מימיו.
כי באמת המצב היה מאוד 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 קשה. וזהו, הסיפור פה נגמר, יצאנו דרך, היה אז גם מפקד הגדוד ואחד מפקדי הפלוגות, דורון ושמי, שהצליחו להוציא את הגדוד דרך המחבלים, וחברנו ללקוחות שלנו. הסיפור פה לא נגמר, כי אחרי שנה בערך הגעתי חזרה לאזור הזה. לא משנה מטעם, אבל הגענו לאזור. והלכתי לבדוק את הנושא מקרוב. אני הייתי קצין בתקופה הזאת, כך טוב, הייתי בהלם בכל המהלך הלחימה, וידעתי בדיוק איפה היה המחל הזה, שיאיה כתב בספרו, הייתי מלבנון, כתב שבדרך נס מתגלה מחל מים ישן. אז הלכתי לאותו מקום. אמרתי, ידעתי בדיוק על הרכס, בדיוק באיזה נקודה זה היה. והגעתי למקום, לא ראיתי זכר למחל, למבנה, לפחה שהייתה מעלה, ולא למבנה בלוקים שהיה לידו. זה היה מין כזה, אני הולך לקרוא לזה, זה אתר בנייה, שזה היה מכיר כל המקום של כל הבעלים, או כל המנהלי עבודה. ורציתי לבדוק אם היה איזה זכר לזה, יסודות, כלום, לא היה כלום. כאילו מעולם לא היה ולא נברא. לא המבנה ולא המחל. ולהזכיר לך שבאמת לא הייתה שום פעילות אחרי המלחמה, לא יודע היום מה קורה, אבל לפחות בשנה אחרי המלחמה לא הייתה שום פעילות מחודשת של סדירת כבישים ובנייה ויכול הכל אחרי המלחמה, ותוך כדי המלחמה הכל נעצר. וזהו, איך להסביר את זה אני לא יודע. אני בתור קבלן בנייה, אני יכול להגיד לך שכשאתה עושה משהו, איזה בנייה או חפירה או הריסה, אפשר לראות את זה בשטח. וזהו, זה גם אחד הדברים שבאמת הדהים אותי, שיש יד מכוונת. כל המהלך הזה של הלחימה שם וכל היציאה מהאזור, זה אולי נראה לאנשי צבא מקצועיים, זה נראה כאילו חלק מהחיים, אבל אני לא מקבל את זה, אני פשוט מסרב. אני ככה רגע דברים בזמנו, אבל אני מסרב לראות אותם בצורה כזאת, כי היום אני מבין שיש מעורבות של איך אני אגדיר זה, של אלוקים וכל המערכות הרוחניות שהוא ברא בחיי היום יום שלנו, אפילו זה קשה מאוד לראות את זה. כי הכל זה, אתה יודע, כמו בזמנה שהיינו, שלא שמרנו שבת, אז אנשים היום, אתה יודע, במה שאני לא רואה אני לא מאמין. אבל יש דברים שהם ממש מעבר לזה. אני רואה את זה גם בחיי היום יום שלנו. בהרבה מצבים בחיים צריך רק להיות קצת יותר פתוח מבחינה רוחנית ולראות איך הדברים עובדים, וזה פשוט מפליא לראות איך הקדוש ברוך הוא מעורב בחיינו, ואיך הוא מזיז את העניינים, ואיך הוא עובד, אפילו שאנחנו לא מצליחים לראות את זה, אבל הכל נעשה בצורה מדהימה. וזה היה רק נקודה אחת. יש, אגב, יש הרבה סיפור, אני לא רוצה גם להרחיב בזה, כי בטח הזמן קצר, אבל היו מספר, זה היה מכאן עכשיו אולי אפילו הכי פחות מדהים שקרה לי, היו כמה מקרים יותר מדהימים, וזה גרם לי לחשוב שאנחנו לא לבד. כן, אני באמת רוצה לדעת איזה מעשה, איזה מקרה ממש ככה הזיז אותך. זה היה מקרה אחר, אבל אני פשוט לא רוצה להיכנס לפרטים יותר, כי במקרים אחרים יש פרטים שאני לא רוצה פשוט להיכנס אליהם. זה סוד הצבאי, משהו כזה. כן. טוב, אתה
לא צריך לגלל של הפרטים, אבל איזה סוג דבר זה היה, איזה... היה מקרה שירדנו לעשות, לבדוק ציר לכיוון נער בירות, ואנחנו היינו על רכס, הקומנדו הסור היה על רכס אחר, וירדנו עם כוח ועם רכב לעשות פתיחת שיר, ואני אחרי זה 5 דקות של פתיחת שיר אני רואה איזה פיל סגר ככה מתקרב לכיוון שלי, ובאופן, אני לא יודע אם הייתה מצב כזה, אבל זה די מפחיד לראות את הרקטות מאחורה מערבבות. אז וזה, נדמה לך שזה בא ממש לכיוון שלך. ובמקרה היינו ברכס הזה בגאיות, הם היו שם כאלה מכאלה בטונדות כאלה בצורה של שוקולד, כי זה יכול לתמוך את הגאיות, את הכביש שלא יתפרק. ואנחנו היינו ממש באזור הזה מאחרי התמיכה הזו של של הכביש, והטיל פגע בצורה של בבטון, הייתי אומר אולי 10 סנטימטר, או אם אני לא מגזים נגיד 20 סנטימטר. אם הטיל היה פוגע 20 סנטימטר ימין או שמאלה, אז כמובן בטוח הכוח הרגלי היה או הולך, או לפחות כלא גדול הולך, והשאר נפצעים קשה. ובאמת, לא הייתה שריטה. אני פשוט חושב על זה היום, זה כזה לא, זה נראה כזה מדהים, איך טיל שמכוון פוגע ממש בכמה, 2 מטרים מכוח רציני, ולא כל כך. אגב, בקטע הזה, אני ראיתי סול את סיפור חיי עובר לך, אני מהלידה ועד אותו רגע, במהירות עצומה. וגם קטע שהדהים אותי, שיכול... היה לי קשה להבין בקטע הזה, הייתי בטוח אני הולך למות. זאת אומרת, לא היית פה, אתה מרגיש לי לא עציל לכיוון הראש. אז מה שהטריד אותי, שהייתי שבוע לפני זה בארץ, וכולם ראו שאני בחיים, ולא יסודר לי, אני רואה את כל הסרט החיים עובר במהירות כזו בראש, וכל הזמן אני רק מוטרד, אני אומר, איך אני יכול ללכת עכשיו? הרי ראו אותי לפני שבוע בארץ, למה? אני כאילו מדבר עם הקדוש ברוך הוא, אז לא, לא הייתה לי את ההבנה הזאת, כאילו אני מדבר עם מישהו, לא יודע עם מה, עם משהו, והוא אומר, אני לא מבין. איך, למה לא לקחת אותי לפני שבועיים? למה עכשיו? אתה מבין, וכולם אמרו שאני חי, עברתי מלחמה, עברנו את כל התופת שלנו, זה היה דבנות. עכשיו ללכת, זה נראה לי כזה מוזר, כי יכול איזה חשבון עשיתי בראש. וברוך השם, לא היה כלום, אפילו לא שריטה. זאת אומרת, אתה מדבר על סלאגר שפוגע 1.5 מטר ממך, ופוגע בדיוק בצד של הגביש, אם זה יכול בבטונדה התומכת הזאת, וגם כן הכל בדרך נס, שזה לא עולה לו למעלה טיפה, או לא בצדדים, הנה ושמאלה, ואפילו לא ריקושת אחד לא בא לאזור, אתה מבין? וגם עשינו מה שצריך לעשות, וזה היה, היו עוד מלא מקרים, זה לא, זאת אומרת... מה באמת הנקודה שהביאה אותך לתשובה שלמה, נגיד, כן? אז זהו, אז פגשתי את החבר שלי שכביכול דיבר איתי על הנושא הזה, וכמובן הבנתי שאין לזה, אני נמצא בבית. זה היה כזה, כזה ברור, כביכול כל 7 שנים האלה שלא... ירדתי, הבנתי שיש כוח עליון, ולא... לא עשיתי כלום למעשה, לא... אתה יודע, מעניין, החבר שלי, הוא גם אדם מאוד מאוד מעניין, הוא גר בירושלים היום, החבר שלי אשר, אני זוכר שדיברתי איתו על הנושא הזה, אמרתי לו, אבל אשר, אני אדם טוב. אז הוא שאל אותי, הוא אמר לי, איך אתה יודע? אתה מבין, באמת, הרי הרבה אנשים אומרים, אני אדם טוב, אבל כשהוא אמר לי, איך אתה יודע, הוא לא נכנס לנושא הזה בכלל, לא רק אמר, איך אתה יודע? באמת, חייתי לחשוב.
יש, איך אני יודע שאין אדם טוב? על פי איזה עמות מידה? אז אימא, על עמות מידה של, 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 של קניבלים? של מי? של המוסלמים? של הפלסטינאים שמתפוצצים כל יום? לפי איזה עמות מידה אני אדם טוב? אז זה נתן לי ממש לחשוב המון, אני חשבתי על זה המון, על הרקע הנקודה הזאת. ובאמת, אני גם רוצה להזכיר פה איזה דבר מעניין, שהייתה אצלי, פרחה אצלי לפני כשבועיים, מנהלת בית ספר בארץ, היא אמרה לי, ואני שומע את זה גם לא רק ממנה, ממנה זה היה פעם האחרונה שמעתי את זה, אבל בדרך כלל אתה מדבר עם יהודים שלא שומרים שבת, אז אומרים לך, העיקר שאתה מרגיש טוב. אז אני אמרתי לה, מה, בחריצות, זה בשלום. אני אעשה, אני אשמור שבת בגלל שאני מרגיש טוב, אני אלך לאדמה, אלך לישב בג'קוז עם מים חמים, כדי להרגיש טוב, אני אשחרר את הגוף. אני לא אשמור שבת ואילך בדרך, כביכול בהתאם לרמה שלי, בגלל שזה מרגיש טוב. אני עושה את זה בגלל שזה אמת. אם זה רק היה מרגיש טוב, יש דברים אחרים. אז זו נקודה מאוד חשובה לדעת, שזה באמת, זה לא דברים שיהודי שמע שבת, זה לא בגלל שהוא מרגיש טוב, בגלל שזה מה שצריך לעשות. אני חושב שסיפרת לי שהמנהלת הזאת סיפר לך עוד דברים שהיינו ככה בניו יורק, מאיזה סיפורים שהיא אמרה לך על המצב בתי ספר שם. על מה? אתה סיפרת לי שאותה מנהלת דיברת איתה, והיא גם אמרה על המצב, איך שהיא מרגישה להיות מנהלת בבית ספר חילוני, על המצב החינוכי שם, ההתנהגות וכולי. אני, מעניין שבאמת הם, היא הזכירה את זה שהם מכניסים הרבה אלמנטים, יותר אלמנטים דתיים. כן, על מה, על, על, כן, הנושא הזה, אולי אני אעלה את זה לשידור, אבל... כן, טוב זה, תראה, אתה יודע שהיום עשו סטטיסטיקה, וגילו ש... מ-45 דקות של שיעור בית ספר חילוני, אז באמת לומדים רק 16 דקות. היות בשאר הדקות זה שטוק, זאת אומרת, הפצע, חוץ לעמוד בפינה, כן, זה, תראה, זה סקירה, סקר שמגלה הרבה פנים שליליים ביותר להצעה החנוך שלנו, ועוד עוד דברים, ככה שללא ספק הם מרגישים שצריך איזה תיקון. כן, אולי תספר לנו על הפעילות שלך עכשיו שם בקירוב, בקהילה, מגן דוד, אני חושב שזה מאוד מעניין יהיה לשמוע וכל אלה שיש לנו באינטרנט, אולי בסביבתך שם בקווינס, כדי שידעו על ההתפתחויות האלה. כן, יש פה, ברוך השם, בניו יורק יש התחזקות בקרב הקהל, כאן אתה רואה הרבה יהודים שחוזרים חזרה למסור הזה. הפור מעניין שאין את הנושא של המלאגים, כמו שאני הבנתי, אני לא מכיר את ה... אני שומר שבת ומצוות בחוץ לארץ, אף אמרתי את זה בארץ, ואני לא יודע מה אלה חזר, אבל שמעתי שיש... קשה מאוד בגלל המלאגים, כי יצא לי לדבר עם כמה אנשים בנושא הזה, וזה מאוד, מאוד קשה בארץ. פה, לעומת זאת, אין את המצב הזה. ויש פה הרבה קהילות שמתחזקות בצורה מאוד רצינית. אני מדבר על קהילות של מאות ואלפי אנשים. אצלנו במקום שלנו זה מקום קטן. יש גם מספר מסוים של אנשים ש... חזר והתקרב, אבל אנחנו מנסים לעשות כמה שיותר, ואני מרגיש את זה כחובה על כל יהודי לתת הערה לכל מי שנמצא סביבו, לא רק ליהודים, גם לגויים, ואנחנו משתדלים לעשות את זה כמה שיותר. כן, הבאתם איזה, יש לכם רבנים שמופיעים מדי פעם בפעם בקהילה, מרצים, סופי שבוע, פעילויות מעין אלו? יש פה הרבה
בסוף השבוע עורכים כמה קבוצות של של רבנים ולא לא רק רבנים, יש פה גם אנשים שמתעסקים בנושא הזה ממש בחירוף נפש, ורואים תוצאות כשעובדים בחירוף נפש, רואים תוצאות. ובאמת כל החדנים, אנחנו משתדלים באזור שלנו, במגע עם אנשים, עם לקוחות, עם בכל כל, כל, כל מצב שאנחנו נתקלים בו ביום, ומשתדלים להראות את הטוב שביהדות ואת ואת האמת שבה, לא רק לטוב, את האמת שביהדות. כי הרי יש בעולם, זה מאוד מעניין, יש ביליונים של אנשים שהולכים אחרי השקר, וממש מוכרים את נפשם על זה גם כן. אז זה דבר שהוא פנומנלי לראות את ביליונים של אנשים הולכים אחרי השקר. ואצלנו ביהדות, שזו האמת, זה דבר שאי אפשר להכחיש אותו, הרי זה אפשר להסביר תוך כמה דקות. התורה ניתנה על ידי אלוקים בהר סיני, וכל התורות האחרות זה המצאות של בודדים, או אפילו של קבוצות של בודדים, ותראה לאיזה מצב הגענו, שבעולם יש ביליונים של נוצרים ומוסלמים. יש לי רק סיפור לספר לכם, מעניין, אם אפשר. כן, הייתה איזה פרויקט במנהטן, פרויקט די גדול, והייתה שם איזה מזכירה, הייתה נוצריה. וכמובן אתה שואל בשאלות, כל פעם שאלה במנושא נסיעה. ויום אחד, לפני כל, אתה יודע, כל הארכיטקטים וכל האנשי מחירות, היא שאלה אותי אם אני מאמין שאותו האיש עשה ניסים. אז זה היה מצב קצת מביך, אז אמרתי לה, ברוך השם השם נתן הערה, ואמרתי לה, יש לך מושג איזה ניסים הרב שלא יכול לעשות? מאותה תשובה לא שמעתי מנף עוד שאלה אחרי זה, כמה שנים אחרי זה. כן, אתה שומע אותם כמובן, כן, איזה פעילויות אחרות, ככה אני זוכר שעשיתי אצלך אז חוגי בית, אתה זוכר, עם רבי גינזבורג, ופעילויות מעין אלו, חוגי בית, כפי שאני נוכחתי לדעת, יש לה השפעה עצומה, האם אתם ממשיכים בפעילויות הזו? כן, אתה איתי, אני שואל אותך אם החוגי בית שהיינו נוהגים לעשות, אם הפעילות הזו ממשיכה. בגלל, אתה שומע אותי? כן, שומע אותך יותר מאוד, אני שואל לגבי החוגי בית שהייתי נוהג לעשות אצלכם, אם אתם עדיין עושים את זה. כן, אנחנו עדיין עושים חוגי בית, ו... אגב, זה דבר שהוא מאוד מאוד טוב, אבל זה לא כך, לא כך פשוט. היום אנחנו עסוקים גם בנושאים אישיים, אז זה יותר קשה. אני רוצה רק גם להזכיר שאנחנו נשואים כבר 12 שנה, ובעשר שנים הראשונות לא היה לנו ילדים, ובאמת לרגע לא פתחתי בקדוש ברוך הוא והאמנתי שיהיה בסדר. באמת לא, אני לא יודע, בכל מקרה אצלי לא הגעתי למצב של ייאוש, וברוך השם
השם שאנחנו תאומים. מה שהתאומים הגיעו, אנחנו מאוד מאוד עסוקים איתם. כן, שאני יכול להעיד על זה, גם אני יכול להעיד על זה. מה זה? אני גם יכול להעיד על זה, מאוד שהייתי אצלך לפני שבועיים. כן, אני רק רוצה לדעת, להגיד למאזינים שאין מה להתייאש משום דבר, באמת, אתה צריך לקחת את הכל בפרספקטיבה הנכונה, לעשות מה שצריך לעשות בתור יהודים. אנחנו לא עושים את הכל רק בשביל מטעם אחת, שאנחנו שמקום מדברים על ביאת המשיח, אפילו שאנחנו מאוד רוצים שיבוא, לא עושים את זה רק בשביל זה, עושים את זה בגלל ש... עושים מה שצריך לעשות בגלל שהשם אמר שצריך לעשות, ולא לחשוש מכלום ולא לפחד. הכל, כל דבר בעיתו, כל דבר בזמנו, הכל יהיה בסדר אם אנחנו נעשה מה שצריך לעשות, ונתאגד, ותהיה אהבת חינם בינינו, ולא שנאת חינם, אנחנו נוכל בסוף להגיע למטרה הסופית, וממילא כל מה שמסביב לא ישפיע עלינו. על כל המצב שאתם נמצאים בו עכשיו, אני מאמין שאנחנו צריכים פשוט לעזור אחד לשני, ובאמת לעזור ליהודי שלא שומע מצוות, לראות את האור שבתורה. כמו שמעתי את הרב מדבר לפני זה ברדיו, זה מאוד מאוד חשוב, וזה מה שבסוף יביא להרבה דברים טובים, וגם לביאת הגואל. אבל זה חשוב, חשוב מאוד לדעת את זה, כי שום דבר אחר לא יעזור. כן, באמת הערוץ שלנו, אז בדיוק שישר במצוי שבת, אתה זוכר ששמעת גם אותי, ובאמת הערוץ הזה, אולי גם ניגוד קצת לערוצי קודש אחרים, ברוך השם, כולם עושים, הוא מתרחב הרבה יותר על באמת לימוד, על תוכן, על פנימיות, על דברים שבאמת אנשים מחפשים, וכשלא מוצאים את זה במקום הנכון, אז אתה יודע כבר איפה הולכים לחפש את זה בכל מיני מקומות אחרים. אז זה ערוץ באמת שיש לו... אופי ככה מיוחד, עדין, צנוע, גם מבחינה כלכלית, כספית, דברים קשה קצת. איך אתם השם הזה, וכדאי שנמצא כמובן עזרה. אנחנו רוצים מאוד להתרחב עכשיו, גם להגיע לתל אביב, למקומות עוד יותר, שאנחנו בדרך כלל בדרום, אבל דווקא בסביבתה של תל אביב, ובצפון יש גם דרישה עצומה לדברים האלה. ואני מקווה שבאמת בעזרת תורמים נצליח להגיע גם לשם, ואני רואה את זה, אני נותן עכשיו סדרת הרצאות בתל אביב, אני רואה את זה קהל עצום וממש צמא לדעת, ואתה רואה שאם אתה לא מספק להם, אז בין לשם כל לצערנו כל האחרים שאתה עובדה מכיר אותם, אתה יכול לספר קצת על ההתחלה שלך בשטח הזה שאתה יודע בהתחלה, לפני שאתה הגעת ליהדות הנכונה והצריפה, אז מה אתה יכול באמת לספר? מה ההרגשה שלך לגבי אותו מקום שהיית? באיזה מקום? סליחה כבוד הרב? אתה יודע, במכון הזה, נו. כן. כן, תראה, האמת היא שזה חבר שלי אשר בזמנו לקח אותי לשם. אין לי, לא היה לי שום מושג בנושא הזה בכלל. בכל מה שקשור לה, אין לי מושג, גדלנו בבית מסורתי, הסבים שלי היו צדיקים, אז יש לי מושג חדרי נירים, אבל לא הבנתי בכל מה שמסביב. כן, ודאי, איך אפשר לדעת אם אתה נמצא במקום הנכון או לא? יש לי למשל נושא של כשאני, יש לי שיחות עם אנשים, או עם... אפילו אנשי רוח מהצד השני, אני שואל כל הזמן, איך אתה יודע אם הדבר הזה אמיתי או לא? לדוגמה, אני יושב פעם באיזה מוסך של איזה מוסלמי בני אורד, ואז בזמן הוא מטפל לי ברכבים. אז הוא אומר לי, אתה יודע, בעקדה, כשעבר לקחת ישמעאל לעקדה, אתה יודע על איזה שקר אנחנו מדברים? כן. האסלאם הגיע אלף תשע מאות שנה אחרי היהדות, אחרי מתן תורה. והתורה הזו קיימת באמיתית כבר שלושת אלפים וגם שלושת אלפים ושלוש מאות וכמה, 15-16 שנה. איך אתה יכול לבוא אלף תשע
700 שנה אחרי זה ולשנות דבר כזה מהותי. הרי זה לבד, זה כבר מראה לך שהכל מבוסס על שקר, על איך אפשר לקחת, אולי דברים אחרים מה אפשר לעשות. אתה מבין, לקחת, לא יודע מה זה, אבל לשנות את זה, להגיד שישמעאל היה מה כזה ולא יצחק, זה ממש, זה שקר כזה שאי אפשר בכלל להבליג על דבר כזה. אז זהו, המעניין הוא ש... איך אתה יכול לדעת אם דבר מסוים זה אמת או לא? אז בודקים את הדבר אם הוא אמיתי או לא. אז אני לא, בחיים לא אלך אחרי דבר שהוא לא אמיתי, אם אני לא בודק אותו, ואני יודע ששם האמת. עכשיו, איך כן בודקים? איך בודקים שאדם הוא אמיתי, הדבר הוא אמיתי או לא, מקום מסוים שהוא בסדר או לא בסדר? אני חושב שהיום, למי שלא יודע, לבעלי תשובה בדרך כלל זה בעיה, כי הם, אתה יודע, שומעים שבן אדם הוא רב, רואים זקן לבן, אז אתה מבין, אפילו אליי פונים הרבה פעמים בתור רב, ואני לא רב. למה רואים זקן, רואים כיפה גדולה, אז אתה כבר נחשב רב. איך בודקים? צריך ללכת למקומות מאמנים. ויש לא מעט, יש הרבה היום תלמידי חכמים ופוסקים גדולים מאוד, ואני לא מדבר על שרלטנים שנמצאים בשוק, אני מדבר על אנשים שיודעים ומוכרים, והם יכולים להרבים. זה טוב, זה טוב, זה לא טוב, לא צריך להיות גאון גדול, לא צריך להיות בעצמך אחת שיודע הכל. אבל צריך ללכת למקומות הנכונים, כדי לשאול ולהתייעץ. אז במקום הזה שאנחנו היינו בו, בוודאי שהם תופסים הרבה מאוד אנשים בגלל הסיבה ש... הוא כביכול, הוא היה סלזמן של ביטוח הכי גדול באמריקה. זה מה שאני שמעתי ממישהו שהכיר אותו טוב. אז הוא מכיר שיטות, זה שיטות. זה לא הרבה, זה שיטה מאוד מאוד מיוחדת. הוא משתמש בכל בכל כמו שהוא יכול כדי הילדים מתחילים להרפות. כדי למשוך את כל האנשים, אם זה אשכנזים, אם זה ספרדים, אם זה מתחילים, אם זה מתקדמים, אתה מבין? וסתם אני אתן לך דוגמה, שיטה, אשר חבר שלי הכניס לשם כמה נעימות מרוקאיות, אתה מבין? וכל מיני נעימות של טוניזאים, ונעים, ואשכנזי, הכל כזה, כי יכול תמיד שהכל למשוך את כולם. ואני גם כן, אני לא יכול להגיד שום דבר שאני ראיתי שכביכול אין לי את המספיק ידע כדי לדעת שהמקום הזה הוא לא בריא לנשמה יהודית, אבל ראיתי גדולי עולם, ראיתי מהקדמות את הפתיקות של גדולי עולם, ואני בהחלט מסכים איתם. ופשוט הבעיה היא שהם מראים לה לבעלי תשובה דברים, אולי עם אקסייטמנט, עם דברים שלא רואים את זה אולי במקומות אחרים, כנראה זה הסיבה. אז אולי באמת לתנועות של בעלי תשובה לא צריך לראות את כל הצדדים, לא יודע איך להגדיר את זה, היותר, לא יודע, אני רואה ביהדות מהרגע שאני קם, ועד רגע שייך לעשות עסקים על פי ההלכה, אבל בוא נגיד, יש אנשים שרוצים אולי יותר, אני לא יודע מה, אתה יודע, יותר את המיסטיקה, יותר את אולי קצת מהצד, מהקבלה, כדי לעורר אותם, לתת להם יותר, כי זה מה שקרה אצלי, אולי, אני לא יודע, אולי לא הייתי חוזר בתשובה, אם לא הייתי הולך דרך המקום הזה שדיברת עליו. אז אני יש לי, האמת יש לי הכרת הטוב כלפי המקום הזה, בגלל זה אני גם לא יכול להגיד שום דבר חוץ ממה שאמרתי עד עכשיו. כן, אני באמת לא קצת להרחיב מה שאמרת, ותשמע בעצם, אני מקווה שתסכים. האמת היא שאני, שהייתי בטורונטו בעיקר, יש לו אותו אחד, יש לו מרכז גדול שמה, ודווקא אחד מהרשמים שם, מוזיקאי גדול שצערי נפטר לא מזמן, אחד מהגדולים במוזיקה, מה שנקרא מוזיקה לוט, הוא היה נגן מאוד מאוד גדול בעולם, וגם השגחה, כל השגחה, אחרי כמה שנים שהיה שם,
אישיות מאוד חזקה, מאוד דינמית, היה מביא הרבה אנשים לשנה. בכל זאת, אחרי כמה שנים הוא הרגיש שזה לא זה. זה לא זה, הרגיש שיש עוד ומשהו חסר. וסיפור מעניין, הוא הגיע לחנות שם בטורונטו, חנות ספרים, וקנה את הספר שלי, מוזיקה וקבלה, באנגלית, מוזיקה וקבלה. טוב, הוא מאוד התפעל מזה, והחליט להירשם לאיזה סמינר, סוף שבוע, שיהיה בדאונטאון, זה בסוף, בטורונטו, טוב? הוא בא לשם, ממש ככה, רצה באמת לבלות פעם שבת כמו שצריך, ועם קרבה, אתה יודע, חרדית, טוב? הוא בא לשם והרב ונגש אותם, כן, אתה הוא הנהגן מפורסם, כן, מכירים אותו, עשיתי מאוד מפורסם, עשיתי הרבה קלטות בעולם, והוא אמר, כן, איך, מה הגעת, מה הביא אותך כך למד, הוא נגש אני במכון הזה ומרגיש שחסר לי, והסגתי על משהו חסר, אני מרגיש שיש מקום מאוד ואני לא יכול להשיג את זה שם. אחרי כמה שנים, באמת שבע שנים, ואני מרגיש שאני מוכח עוד, וסתם דרך אגב אני ראיתי לספר מוזיקה וקבלה, מוזיקאי, ומאוד עניין אותי, והחלטתי אני באמת רוצה לראות פעם שבת במסגרת ככה של שמירת מצוות מלאה וזהו. אז אמר לו הרב, זה לא יהיה היום המועצה הראשי אצלכם, הרב רזסון שכתב מוזיקה וקבלה. בכל זאת, מה שקרה אחר כך, זה הכי מעניין, והחליט שהוא צריך לנצל אותי כדי באמת להביא לידיעתם של הרבה חבר'ה שנמצאים במכון הזה לראות את הקבלה בצד הרבה יותר מעשי, כלומר, כל מעשי בלשון הקודש, אתה רואה את המילים, אתה רואה איך הכל משתלב, באמת בחיים עושה, אתה צריך לבצע את מה שעומד בקבלה, בפנימיות אתה מוכרח להוציא בפועל, במעשים שלך, זה לא משהו ככה תיאורטי, אפילו ממש במעשים, חייך יום יום. והדבר בא לידי ביטוי בצורה נפלאה בלשון הקודש, כן, אתה רואה את המילים ואת האותיות, אתה מכיר את הספרים שלנו, וככה היה מארגן, איזה 30-40 חבר'ה מהמכון שהיו באים אליי באותו הערבים שהייתי שם בטורונטו, ותראה, חלק די גדול עזב אחר כך, הוא מנה קשה במצוא לצרים, ובמקום שימלא קלוץ החלל, שבכל זאת הנושא הזה ככה לא רבים נדשים בו, לא עוסקים בו, אבל זה באמת מה שאתה אומר, זה נכון, הרבה התחילו שם, נפתח להם התיאבון, הרבה יותר עולם חדש, אבל גם הגיעו לשלב כזה שידעו שיש משהו חסר, שיש יותר, יש שהדברים צריכים יותר ככה להתלבש בחיי יום יום, וברוך השם, באמת, יש ממש הרבה בעלי תשובה, הגיעו דרכם. כן, מה אתה חושב על העניין הזה? אתה מרגיש אותו דבר גם ב... כמה זמן אתה היית במכון הזה? לא, אתה מדבר אליי? כן, אני שואל כמה זמן אתה היית במכון. סליחה. היינו שם 10 חודשים. והמעניין הוא שאתה יודע, מביא שם על כל הנושא של מלאכים וכל מה שקורה ברקיעה דשמיה, הייתי צריך לברך, לא הייתי מה לברך קודם כל בריאות ריאה או בריאות ריאה אדמה. ואז הבנתי שמשהו פה לא בסדר. היום בתור קבלן, אני יודע שצריך את היסודות לבנות קודם, זה שאתה בונה את הקומה הראשונה והשנייה. אז זה בערך מה שקרה, ואז הבנתי שהמקום לא מתאים לנו, ואנחנו נחפש מקומות אחרים. שנוכל ללמוד שם הלכה מהבסיס ולבנות את זה הלאה, וברוך השם עשינו את זה. לא היה קל להיפרד, כי קשה מאוד להיפרד במקומות כאלה, פעלה לך לחץ מאוד מאוד גדול, אבל כמו שאמרתי לך, אני נמצא רק במקומות שאני מרגיש שזה האמת. וכל עוד אני הרגשתי שזה לא מקום שיכול לעזור להתפתח מבחינה רוחנית, אז החלטנו להמשיך הלאה. וזהו, מצאנו מקום אחר שלמדתי בו
הלכה וגמרה, וזה יותר בנושא של בתחום של הקבלה. אני זה תחום שמאוד מאוד מעניין אותי, אבל בוא נשאיר את זה לתקופות שאני אוכל באמת, אני אהיה מוכן לקבל את הייצוג הזה, או אולי זה לא יקרה לעולם, אבל זה לא מטריד אותי. מה שמטריד אותי זה שאני יכול לשמור שבת כהלכתה, ושאני יכול להגיד את הילדים שלי בדרך התורה, ולהתייחס לאשתי בצורה מכובדת כמו שחז"ל כותבים, ולעשות כל הדברים שחז"ל הדריכו אותנו, וזהו, וללכת ככה עד כל הזמן שהקציב לי הקדוש ברוך הוא, ולעשות את זה את הכי טוב שאני יכול לעשות. כן, דרך אגב, סיפור את המלך שלך, סיפור לי מישהו שחזר בתשובה, הוא היה גם במכון, והוא מספר לי שנסו לצפת, למקווה רדיטבול, והוא ראה את המדריך הראשי שנה של המכון, הוא שם לב שהוא לא לבס סיסית. אז הוא שאל אותו, מה זה זה, שיש הלכה לי, לא סיסית, הוא אומר, אני בדרגה כזאת כבר שלא צריך את הציצית, אבל אתה יודע, זה הזכיר לי את כוח. הוא ענה לו שהוא קיבל את השוק של החיים שלנו, מה זה? עד כדי כך, לא לשמוע הלכה של ציצית, ועד כדי, פשוט הוא עזב, והלך והגיע לישיבה, וחזר לישיבה שמה. הוא אומר, גם הנקודה הזאת, אנשים שבאמת חושבים, ויודעים מה ערך של ההלכה. תראה, הערוץ הזה, דרך אגב, זה ערוץ פנימית התורה, ומדגש מאת קבלה. אבל כאילו גם שהכל זה משתלב עם ה... לימוד גמרא, לימוד תורה. תראה, ברור שיש אנשים שהכרת הפנימיות מביאה אותה להיזהר הרבה יותר בתורה ומצוות, בכל מעשים שאתה רואה את העומק של זה. אבל כמובן שכל אחד, לפי שורש נשמתו, מה שיכול הוא כמובן להביא אותה לקיים מצוות ובזהירות ולדרך מושלמת, אז כמובן שכל אחד בדקו. אבל באמת הערוץ הזה, כפי שאמרתי לך, מנסה לענות על הנקודה הזאת, דווקא בגלל זה, כפי שאתה לעצמך הזכרת, שאנשים נמשכים לנושאים האלה במקומות הלא נכונים, וכאן הם לא מצויים לך, כמו שאתה שמעת בעצמך. באמת, אותו ששמעת גם הוא חשוב לזה, ובאמת זה הדרך שאנחנו מרגישים שצריך באמת לספק לאותם, אותם אנשים באמת אינטלקטואלים, אנשים חושבים שמרגישים את הפנימיות הזאת, ובאמת, הערוץ הזה מתאים להם הרבה, ללא ספק. טוב, אולי נשמע לך גם עוד איזה דברים לגבי מה אתה חושב במצב שלנו היום, מה עושים? תראה, כולם פה בארץ, נחסו בארצות הברית, חרדים על המצב, כן, יודעים שזה לא... לא צהל או כחילי הצמדי והמשק יציל אותנו, אלא הקדוש ברוך הוא, בכל דרך אתה מרגיש מה עושים בארצות הברית ככה לחזק את ה... יהודים שלנו, בסביבות שלנו, אולי תספר קצת על המעשה בשטח הזה, לחיזוק. כן, אתה שומע אותי, אבל אז אם אתה באמת יכול להגיד איזה, לספר קצת איזה פעולות נעשות שם לחיזוק, לסוף סוף המצב קצת מדהים, גם בעצת הברית כנראה. קצת טפל בילדים, בכל זאת ברגע שאתה מגיע, אבנר, אז אולי תחזור, נשים קצת מוזיקה, ומיד נחזור.